היי כולם, ואיזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. הפעם שאלתי אתכם באינסטגרם, מה אתם מעדיפים? שייק צ'אנקי מנקי או פאג'ה פתיח קיצי? האמת שהייתי בטוחה שתבחרו שייק צ'אנקי מנקי, אבל כן הפתעתם אותי ובחרתם פאג'ה פתיח קיצי, למרות שאין לכם מושג על מה מדובר. אז קודם כל, לפני שמתחילים, אם אתם עדיין לא עוקבים אחרי באינסטגרם, עכשיו זה הזמן להיכנס, לעקוב ולהשפיע בסקרים הבאים. את הפאג'ה בה אני הולכת להכין בתבנית כזו, זו תבנית שקניתי באי-ביי והיא בצורת קוביות. יש אפשרות להכין את הפאג' גם בקופסה ואז פשוט לחתוך את זה לריבועים. עוד אופציה, אפשר להכין את זה גם באינגליש קייק חד פעמי. אז באמת שהאפשרויות הן ממש גדולות ולא צריך תבנית ספציפית, אפשר להשתמש בהמון המון דברים שיש לכם בבית. פאג' אבטיח קיצי, מינימום מצרכים, מקסימום טעם מושלם. בואו נתחיל. בקערה נשים 300 גרם שוקולד לבן, 3/4 פחית חלב מרוכז, 25 גרם חמאה ותמצית בטעם אבטיח. נמיס דקה במיקרו בפולסים של 30 שניות ונערבב בכל פעם עד לתערובת אחידה. נעביר חצי מהתערובת לקערה חדשה, נוסיף צבע מאכל ירוק ונערבב לאיחוד. את התערובת בקערה השנייה נצבע לאדום. נעביר לסקית זילוף ונזלף עד החצי. ננער מעט את התבנית ונכניס למקפיא ל-10 דקות. לאחר 10 דקות נוסיף שוקו צ'יפס חום. נזלף את התערובת האדומה, אם היא מעט הסמיכה אפשר להכניס שוב למיקרו לכמה שניות. נוסיף גם מעל שוקו צ'יפס למראה גרעיני אבטיח. נכניס למקפיא לפחות לשעתיים ונחלץ. אם הכנתם את הפאג' בתבנית, זה הזמן לחתוך לקוביות. וטאדאם! פאג' אבטיח קיצי ומרענן. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ ותרשמו לי בתגובות מה קינוח קיץ האהוב עליכם. נעבור למבחן הטעימה.